שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, השלישי לאפריל 2016. כיף של אנרגיה להתחיל איתה את השבוע, ירח בדלי במשושה לשבתאי. זמן מאוד טוב בעבודה שלנו, זמן טוב ככה להתקדם עם פרויקטים שאנחנו רוצים להתקדם איתם, זמן שבו אנחנו אחראיים מהרגיל, בטוחים בעצמנו, זה נהדר. יש 150 ליופיטר על הבוקר גם כן. מה שזה אומר לנו זה, חבר'ה, היום אסור לנו להתעסק בשטויות, לא לרדוף אחר הקשת יותר מדי ולהניח את הפרויקטים שלנו כאן על קרקעת המציאות. זה מקבל גם חיזוק מזה שהשמש בתלה במשולש לשבתאי, בדומה לירח שבמשושה לשבתאי, וב-150 ליופיטר. ממש ימים חשובים לעבודה. רק תזכרו להיות פרקטיים ולהוריד את המטרות שלכם לקרקעת המציאות והכל יהיה בסדר. זה יכול להיות שבוע של התקדמות נהדרת. יש משושה לאורנוס בשעה 3 אחר הצהריים, זמן שאנחנו יצירתיים מהרגיל, אנחנו יכולים להוציא את הייחודיות שלנו החוצה בתורה יותר קלה, היא גם מתקבלת הרבה יותר טוב על ידי אחרים בחיים שלנו. ואחר כך יש זוויות ככה לא נוחות כל כך לדרכונים בערב, אנחנו צריכים לשים לב לא להיפגע ולא לפגוע. ובלילה, אם אתם ערים עד מאוחר, יש משושה למרקורי, זמן שאנחנו מבריקים במוח שלנו, זמן שאנחנו יכולים לכתוב, לבטא את עצמנו, לילה מצוין לכתיבה ולדברים כאלה. אז זהו פחות או יותר, שיתחיל לנו שבוע טוב ותודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.